שלום חברים, הפעם ניתן תשובה לשאלה מהי הדרך הכי טובה לאכול שיבולת שועל? מה זאת אומרת? מה הדרך הכי טובה לאכול שיבולת שועל? ואם תקשיבו עד הסוף תבינו את הפואנטה של הסיפור. אז נניח שבן אדם החליט שהוא רוצה לאכול שיבולת שועל, ולמה הוא רוצה לאכול שיבולת שועל? כי הוא מאמין שזה בריא והוא חושב שאם הוא אוכל שיבולת שועל אז המצב שלו יהיה יותר טוב. ואז הוא שואל את עצמו, אבל מה הדרך הכי טובה לאכול שיבולת שועל? מה הכוונה? הוא לא אוהב לאכול שיבולת שועל כי זה לא טעים, כי אין בזה טעם. אומרים לו תאכל סובין, סובין. אבל הוא לא רוצה לאכול סובין, זה לא טעים. אז הוא מתחיל לשאול את עצמו, מה הדרך הכי נכונה לאכול סובין? מה אני צריך לעשות? ואז אומרים לו, תקשיב, תערב את זה עם יוגורט ותשים בזה פירות ותוסיף את זה לחביתה ותערבב את זה בתבשילים. וכל מיני סיפורים ועניינים. והשאלה היא, מה האמת? מה הדרך באמת הכי טובה לאכול שיבולת שועל? וצריך לדעת שבהנחה שהחלטת שאתה רוצה לאכול שיבולת שועל, לפעמים הדרך הכי טובה לאכול שיבולת שועל היא, מה הדרך הכי טובה לאכול שיבולת שועל היא? לאכול שיבולת שועל. קח שיבולת שועל ותאכל את זה. למרות שזה לא טעים לך, למרות שאתה לא אוהב את זה, למרות שאתה לא נהנה, תאכל את זה. איך שזה, כמו שזה. למה? כי אתה בהתחלה תסבול, ואחר כך אתה פחות תסבול, ואחר כך פחות תסבול, ואחר כך אולי אפילו תהנה מזה. כי יש דברים בחיים שהם לא באמת רעים. פשוט בגלל שבן אדם לא רגיל לעשות אותם, אז הוא לא נהנה מהם או סובל מהם. ואז בן אדם מחפש כל מיני דרכים איך לנסות לאהוב את זה. אבל לא בהכרח צריך לאהוב, לא בהכרח צריך לחפש כל מיני מניפולציות. אפשר פשוט להתחיל לעשות את זה. וזה יסתדר מעצמו, כי ככל שתעשה את זה יותר פעמים, אתה פחות תסבול מזה, וברגע שאתה פחות תסבול מזה, אז אתה תתחיל ליהנות מזה. לדוגמה, מה הדרך הכי טובה ליהנות מלאכול ירקות? לאכול ירקות, תאכל ירקות, ואתה בסוף תהנה מלאכול ירקות. מה הדרך הכי טובה להתאמן? להתאמן. מה הדרך הכי טובה לפתח את השכל? לפתח את השכל. מה הדרך הכי טובה לשבת לחקור? לשבת לחקור. יש דברים שלפעמים לא צריך לחפש איזה פתרון לעטוף את זה באיזה משהו, בוא נעטוף את הגלולה המרה באיזה משהו, תעשה את זה למרות שזה לא כיף לך, וזה יערסה ויעלה מעצמו, ואתה תישאר עם התועלת של זה. כי כאשר בן אדם שואל את עצמו מה הדרך הכי נכונה, נגיד, להתאמן, נניח, הוא מניח שבעצם זה מדובר פה על איזה משהו רע, ועכשיו הוא מחפש איך הוא יכול לעטוף את זה באיזה משהו שיהיה לו פחות רע מזה שזה רע להתאמן. הוא אומר, תראה, לשבת לפתח את השכל זה מאוד מאוד רע, מאוד מאוד קשה. אז בוא נראה איך אפשר לעטוף את זה כדי שזה יהיה פחות סבל. לאכול שיבולת שועל זה מאוד מאוד נגיד מגעיל, לאכול את זה בלי כלום. אבל זה אומר, בוא נראה איך אני יכול לעטוף את זה באיזה משהו אחר. אבל זה לא האמת, כי זה שזה נראה לך מגעיל, זה בגלל שאתה לא רגיל לזה. זה לא בגלל שזה באמת רע. זאת אומרת, אם אתה תתחיל להתאמן, יהיה לך פחות קשה להתאמן, ואתה אולי אפילו תתחיל ליהנות מזה. אם אתה תשב תפתח את השכל, אז אתה פחות תסבול מזה. אז בהתחלה אתה תסבול, כי זה קשה לך. אחר כך אתה תתרגל לזה, אז יהיה לך פחות קשה, ואחר כך אולי אפילו אתה תראה תוצאות, ואתה תהנה מזה. יהיה לך כיף מזה. בקיצור חברים, לפעמים הדרך הכי טובה לעשות משהו שאתה לא רוצה לעשות אותו היא לעשות אותו. ולהבין שלמרות שרע לך מלעשות אותו, תעשה אותו, והרע יחלש לאט לאט עם הזמן, ואחר כך אתה אפילו תוכל ליהנות מזה שאתה עושה אותו, ולא צריך בהכרח לחפש איך לעטוף את זה. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב מוטיבציה, להתחיל התחלה חדשה, התמודדות, להצליח בחיים, כל מה שעולה בדעתכם, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.